אני אורי גולדווסר, כשאני מסתכל בראי, אני רואה אלה מנאי פלוס, בעל חוש הומור, אינטליגנט, נחמד, עם המון חברים. רק הדבר העיקרי שחסר לי זה זוגיות, זה אהבה נשית. אני מחפש אהבה. יותר נכון, אני רעב וצמא לאהבה שאישה. אני משתגע בלי זוגיות. החלום שלי הוא להקים משפחה עם אישה שתאהב אותי ותתמוך בי, ואני בא. אני מחפש אלמה שאוהבת לצחוק, אך מצד שני, שתעמיד אותי במקום אם אני עובר את הגבול. בקישורית אין מספיק בנות. רוב האוכלוסייה פה היא בנים, ומאוד מאוד קשה לי עם זה. אני למדתי להכיר את עצמי רק בכפר, כי בלימודים ובצבא לא היה מספיק זמן, לא היה לי זמן להתעמק בזה. מתסכל אותי שאני גר בקישורית. אני מרגיש שאני לא נמצא במקום הנכון. ומאוד מתסכל אותי העובדה הזאת. מצד שני, קישורית היא בית נפלא. יש לי פה המון המון חברים, ובגדול טוב לי פה. צד אחד חושש, צד שני נמשך, כרגע אני בחושך. הבעיה היא שמצד אחד מסתכלת לעצמות, ומצד שני אני מת מפחד. כי 12 שנים אני רובץ בקישורית, מאז שנפגע לי הזיכרון, ואני פחד שאם אני אצא החוצה, אני לא אוכל לסדר. אחד נוסף שיש לי בחיים, שיוולד לי צאצא עם בעיה בריאותית כמו שלי ואפילו קשה משלי. נגיד זה פרסומת לדייסה. לא, לדייסה, למשפחת גולדווסר. טוב, לא, נעשה פרסומת לדייסה ותגיד אך כמה זה טעים. עוד אחד. אך כמה זה טעים. הקשר שלי עם אבא הוא קשר מדהים מצד אחד, אך מצד שני אני מרגיש שאני צריך להתאים את עצמי לרצונות שלו. למרות הבעיה שלי עם אבא, אני אוהב אותו. אך נמאס לי להרגיש שהוא שולט עליי ומבהם לי את החיים. אני מתחיל להבין מי אני. אני בעצם ליצן שהקרקס עבד לו. לא ממש טוב לי בחיים, אך אני לובש מסכה שמחייכת כלפי אחרים. כי החינוך שקיבלתי הוא לא לרחם על עצמי.